אחי ליאור נהרי מחברת יוד שרמן על הפרסים המרהיבים והחולצות, לשופטים במסלול של הלייזרים לגולדי ובמסלול השני ליוחד פלצור ורובן פליט, לחברי הג'ורי, לרון יפה, רון ברק וגיא ברוקמן, לאזופי תירוש על המחשב ולאודי בן ארוש על השלט שראיתם למטה הגדול. ואני רוצה כמובן לכל המתנדבים של המועדון, לאיילת אלבאס, ליואב מלכה, לדיוויד רון, לדוקטור יואל שזר, לדרור לאובר, לגל דובדבני, לליאור נהרי, לשחר טריפמן ואלי טריפמן, ואם שכחתי מישהו אני מתנצל. אז כל אלה, ולדוד הורסטי, לכל אלה שעבדו ועזרו למען ההצלחה של השיוט הזה. למאמנים שלנו במועדון, לגל קלרפלד, לגיל ליבוביץ', לליאב וייס, לגל חן, לאתר בש, למעוז בש, לעידו זאבי, לרם חליבה ולאלון אמיר, לכולכם תודה. יש לנו עוד כמה מאמנים שסייעו לנו מבחוץ, אחד מהם לפחות גדל פה זה סגי טריפמן, לאלעד רונן, לנופר אדלמן, לנופר ולארז אליהו, לחברי עמותת השייט בנהריה שפועלים מאחרי הקלעים ועושים מלאכתם לילות כימים למען ילדי הימייה, ובכלל זה להצלחת האירוע כאן. אני לא יודע אם כולכם הספקתם, אבל הייתה פה במשך יומיים התערוכת הים המרהיבה של צילומי ים באולם למטה, וזו הזדמנות להודות לכל הצלמים שנטלו חלק בתערוכה. לפני שאני ממשיך, אני רוצה לספר מה שאנחנו כבר מכירים. אנחנו לפני כמעט 3 חודשים עברנו אירוע מטלטל כאן בנהריה עם סיפור הדריסה של מאור בן ארוש. אנחנו אמרנו, בכל מי שמכיר את מאור אמר את זה כבר לפני איך שזה קרה, שלא ירחק היום ומאור יחזור לים. ואנחנו גאים ושמחים ומחבקים את מאור על זה שהוא היום חזר והביא דוגמה לנחישות, לכוח רצון, ואין לנו ספק בכלל שלא נאמרה המילה האחרונה ומאור יחזור לכושר. ובהזדמנות זו חיבוק ענק לאודי, לשרית, למשפחה ולכל החברים שהיו מסביב ותמכו מבפנים ומבחוץ, וזה באמת מחמם את הלב לראות שמאור איתנו על המים. כ-163 שייטים נרשמו ועוד 30 פרחי